ואנחנו חזרנו 11.36, ספי. כן. 18 שנה לרצח רבין, אתה יודע, יש, שמעתי הרבה מאוד אייטמים בגלי צהל, על הרוצחים מימין, על השמאל, על הוויכוח הזה. זה לא ויכוח, עובדתית, זה נכון. יש אלימות גם מימין וגם לשמאל. הכדורים תמיד נורו מימין לשמאל. קודם כל, היסטורית זה לא, לא נכון. אתה מדבר כלל עולמית או במדינת ישראל? לא, במדינת ישראל. אפשר לקחת הרבה אחורה. במדינת ישראל מיום היווסדה. אלימות, אלימות יש, אתה יודע שאני גם מאלה שחושבים אתה יכול לחור איתי לסזון ולהגיד על אלישינו, לא תגמור, אבל מה? אני מאלה שחושבים. אלימות, אלימות. לא, אני יותר מזה אגיד לך, אני מאלה, שמעתי את השר גלעד ארדן מדבר על כך שאסור להגיד שמנערי תג מחיר יצא הרוצח הבא, זה הסתה, זה מחזיר אותו לתקופה שהוא היה סטודנט. אני חושב שנערי תג מחיר הם בעיה חמורה של מדינת ישראל, ואני לא אתפלא אם מישהו שם יקצין, כי זה קרקע פוריה לפעולות מהסוג הזה. אני מסכים איתך. זה קרקע פוריה לטירוף, לטירוף מערכות טוטלי. אני חושב שהם קיצונים לא פחות מהקיצונים שהיו עד בשנת 95. אגב, אם יהיה סיבה שלא ירצח פה ראש ממשלה, ואני מאוד מקווה שזה לא יקרה עוד פעם, למרות שאי אפשר להיות בטוחים, זה עניין ההבטחה, שמי הבטחה מופקרת, הפכה להיות הבטחה מופרכת. אני רוצה לקחת אותך למקום אחר. אם יש סיכוי שמשהו, שהדבר כזה לא יקרה, זה בגלל שאני חושב שהמחנה הלאומי הפיק לקחים לגבי המטורללים שנמצאים בקצה. אני חושב שרוב... מה? הפיק לקחים? אני חושב שכן. כמה הפיל את המחיר הוסגרו על ידי שכנים? אז תכף אנחנו נדבר על זה, אבל אני רוצה לפני זה לפתוח סוגריים. אנחנו גם ביקשנו סיפורים שיופיעו בפייסבוק ולא שלחו לנו כל כך. אתה יודע שאחרי רצח רבין הייתה תופעה לא גדולה אמנם, אבל הרבה צעירים בציונות הדתית פתאום הרגישו, אני אומר לך גם באופן אישי, כמי שגדל בציונות הדתית, פתאום אתה הסתכלת ימינה ושמאלה והרגשת שלא נוח לך באותו מקום שחשבת שהוא היחידה הכי מובחרת של מדינת ישראל, והיו כאלה שהורידו את הכיפה, היו כאלה, מישהו שלח לנו שהיו כאלה שהחזירו את הכיפה, כמו בנט. נכון, כך הוא מספר, כן. כן, סיפור טוב בכל מקרה, אבל בכל מקרה זה גרם לאיזו תנודתיות בתוך הציבור הציוני דתי, ובצדק, כאשר בא צעיר חובש כיפה זה, ורוצח יהודי אחר, זה עושה משהו. אני חושב, ויכול להיות שאתה חושב אחרת, אני חושב שהציונות הדתית למדה משהו. למדה משהו מהתהליך הזה. אני לא חושב שהיום מישהו יכול לדבר כפי שדיבר יגאל עמיר, או שמפניה, או כל אחד אחר, וזה יעבור בשתיקה, אבל אתה יודע מה, כדי לברר את זה... אני מראש לא אומר הציונות הדתית, אני מראש לא חושב שהיה נכון, והיה אלמנט מסוים של האשמה קולקטיבית, שזה בעיניי, זה גם לא הוגן וגם לא נכון, אבל זרמים מסוימים בציונות הדתית, אגב, לא בהכרח שוליים, שמובלים על ידי רבנים שהולכים אחר... שהרבה מאוד מאמינים הולכים אחריהם, היו ללא ספק זרמים שבהגדרה היו זרמים של הסתה. גם היום יש זרם קיצוני יותר, חרדלי, דתי, מדיני. והם נמצאים במקומות מסוימים ביהודה ושומרון, הם קיימים שם גם היום, ואני לא בטוח, יותר מזה, אני בטוח שלא נעשה מספיק, קודם כל... אני לא אומר לעשות מספיק או לא, אני חושב, הזרמים האלה, אתה יודע מה, דיברנו פה כמה פעמים עם כל מיני קיצוניים, ושנינו היינו בדעה אחידה. שמע, דיברנו את דובר יצהר, נכון? לפני איזה חודש, שמגבה כמעט את ההתקפות על שוטרים, נכון? אז איך אפשר להגיד שאיזשהו לקח נלמד? אני עוד חייב לו ביקור ביצהר, לכן אני לא רוצה לדבר על יצהר, אבל אני רוצה להגיד לך שהעניין הוא החברה בכללותה, ואני חושב שהתחולל שינוי, אבל לשם כך אנחנו זימנו גם את מנחם לנדאו, ראש אגף לשעבר בשב"כ, והיה גם ראש החטיבה שעסקה גם בימין הקיצוני, וחבר הכנסת מוטי יוגב מהבית היהודי, שלום לכם. שלום וברכה, שלום, בוקר טוב. מנחם לנדאו, אנחנו נתחיל איתך. תגיד, אתה, ממה שאתה מכיר, ממה שאתה יודע, התחזק שיתוף הפעולה בין אותם תושבים ביהודה ושומרון, בין אולי אנשי המחנה הלאומי לבין המחלקה היהודית שצמחה יותר מאוחר בשבק. היום יש יותר נכונות לעזור כדי להיפטר מהצרה הזאת, ושוב אני אומר, הנחת המוצא שלנו על השולחן הזה, בשידור הזה, זה שהצעירים האלה או הקיצוניים האלה הם צרה של כולם. התחזק שיתוף הפעולה כפי שאתה יודע? קודם כל אני מסכים עם הנחת העבודה שלך. יש זרמים, אני לא רוצה להגדיר את הגודל שלהם, שזה קרקע פוריה לפעילות, ואולי אפילו לדבר הכי גרוע. דרך אגב, זה גם צריכה להיות הנחת עבודה של השבק, ואני מקווה שזה הנחת עבודה שלהם. עכשיו, לגבי שיתוף הפעולה, אם אני מתמקד
בגדול, לפחות ממה שאני שומע ומתחכך, ומתחכך לא מעט, חלק גדול יפנים, אבל. כשאני אומר אבל, ישנם אותם קבוצות תג מחיר, ואני לוקח את זה בכללה, כי לא כולם, מה שנקרא, פורעי חוק, או איך אני אומר, לא כולם... תג מחיר הם פורעי חוק, אפשר להגיד שהם לא טרוריסטים אולי. אני אומר, סליחה, אני בוא נתקן את עצמי, הרי כולם משליחים את זה על נערי הגבעות, אז אני אומר, לא כולם כאלה, יש ביניהם חבר'ה שאין עליהם, איך אני מגדיר, לא מורה אדם ולא מורה שמיים. ובחבר'ה האלה, ואני, אתה יודע מה, אני לא דרך מבחן התוצאה, זה שלא מצליחים למגר את זה, זה בגלל שאין שיתוף פעולה עם השטח. לא יכול להיות שנערים יוצאים בשעות הקטנות של הלילה, אם הם יוצאים מיישוב מסוים, שההורים לא יודעים בבית, או אותם שומרים שרואים אותם יוצאים, או אם הם יוצאים מישיבה מסוימת. אתה אומר בעצם שיתוף פעולה של הסביבה יכול היה לסייע כמעט לעקור את התופעה הזו? בפירוש. עכשיו, שלא יהיה לאף אחד כל ספק, גוף מודיעין עובד על ידי הפעלת סוכנים, וזה מימים ימימה, עוד מימי התנך, כולנו יודעים את זה. ואם אין את השיתוף פעולה הזה, אז כן, אז זה קשה, או עד כמעט בלתי ניתן, בעיקר שמדובר על נערים וילדים. תגיד, חשבת, אתה לא במערכת היום, אבל מה דעתך על הרעיון אולי להקים על שינון, כמו שעשו במס הכנסה? בוא לא נכנס לפרטים, תאמין לי, הכל אפשרי, הכל קיים. ואל תחשוף פה יכולות, מה של מלשינונים. אוקיי, סליחה, לא התקרלי. אם נעשה דבר כזה, לא רוצה לחשוף שחתות. אני אומר את זה כהי לישנה, כמו שאומרים, כי בתקופתי שהייתי ביחידה הזאת, השיתוף פעולה היה מדהים. הזהות אינטרסים היה כמעט מוחלט. גם לחבר'ה האלה היה ברור, אני אומר למתיישבים, היה ברור שהחבר'ה הפורעי חוק האלה יכולים להרוס להם את מפעל ההתיישבות הענק הזה, ושיתפו פעולה, ואני מסתכל היום, וראו כל מיני אנשים בתפקידים כאלה ואחרים, אני אומר, וואלה, בתקופה ההיא הם היו, מה שנקרא, איתנו, עם עם ישראל, שירות לא איזה גוף פרטי. והיום זה, היום זה, היום אתה טוען שהקרע גדל? אני חושב שאחרי סיפור שמפניה, אני חושב, הקרע קצת גדל, עד כדי שאני קיבלתי כל מיני תלונות, מי צריך את המחלקה היהודית, ושל מה הקימו אותה, והם רוצים יהודים, אז אני לא מבייש לענות, רבותיי, היו פעילות טרור, ונרצח ראש ממשלה, ולצערי יצא מהציבור, אתה יודע מה, שגם אני נמנה עליו, וזה מה שמשגע אותי. ולכן אני אומר, במבחן התוצאה, לו היה שיתוף פעולה יותר מהשטח, שמע, זה יכול להיות הורים, זה יכול להיות מחנכים, זה יכול להיות חברים או כל מיני, כן. שיודעים שהחבר'ה האלה יצאו בשטח. אז בוא נעבור לחבר הכנסת מוטי יוגב, תראה, אתה מייצג בתוך הבית היהודי אפילו את הזרם היותר חרדלי, את הקצה היותר, אולי את הקצה המדיני של הבית היהודי, למה בעצם לא מצליחים לייצר שיתוף פעולה יותר הדוק? שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אני אומר דברים בקצרה. כן. אחד, אור השם, אנחנו מייצגים את הקו המרכזי, אני חושב גם בעם ישראל, שבין היתר סבור שארץ ישראל, גם מבחינה ביטחונית, גם מבחינה אמונית, חייבת להישאר בשליטת עם ישראל, ולא להעביר אותה ל... מחבלים, ומונה בתוך זה גם את הרשות הפלסטינאית שאני חושב שמנחם... כן, אבל זה לא קשור למחבלים יהודים. דקה, כן. מנחם לנדאו חשוף לא פחות ממני לכמות ההסתה והקריאה להשמדת ישראל, ממש כך, כאשר היטלר... אנחנו דיברנו על זה, התחלנו את התוכנית, אנחנו נוראים עכשיו על הצד השני, זה הכל נכון. בצד השני, כולנו באותו צד. אחד משמעית, אני לקחת את החוק לידיים, וחד משמעית שכולנו היינו מזועזעים מרצח יצחק. אבל איפה שיתוף הפעולה? בוא נוותר על התשלום שמוכר בתוכניות, על מס השפתיים ועל הגינוי.
הדברים חשובים גם משום שהם בצורה לא מאוזנת, נאמרים בגלי צהל וגם אתמול. אז אנחנו עוד הפעם, גלי צהל, בואו, אנחנו לא מדברים על גלי צהל עכשיו. בואו נדבר. מרגישים מצוין עם עצמנו. אומר לכם, רגע אחת, הציונות הדתית זה ציבור מעולה, אחראי. אבל מוטי, אתה במגננה, אנחנו מדברים פה, השיחה התחילה בעמדת מוצא שכולנו... הוא מחנך את אנשיו וידע את זה גם מנחם, מה יותר לשרת, גם בצבא וגם בשבא. אבל אנחנו לא... והיום גם במשטרה. אבל מה, אבל מה זה רלוונטי, תאמר לי, מה הקשר? מוביל את אנשיו להיות עם החוק, להיות שומרי חוק, ואפילו להיות בצד של האנשים שמקפיקים. הוא עושה מספיק כדי לטפל בתופעות של הפרת חוק? עכשיו, יש תופעות, שוליים, לא כולם, א', במספרים קטנים, לא, זה כבר לא במספרים קטנים, אתה יודע, זה הולך וגדל. זה שלא יודעים כמה, הם לא יודעים להגדיר אם הם 30 או 100, אלה הם המספרים של אנשים שכפי, ואני מסכים לגמרי עם מה שאמר ידידי מנחם, של אנשים שאין להם לא מורה אדם ולא מורה שמיים, חלקם בגדר פושעים, חלקם בגדר נוער סיכוי או סיכון, כל אחד יגדיר, וזה אוקיי. כל אחד בגופו. האם מפעל... השאלה היא איפה המתיישבים, השאלה איפה המתיישבים, השפויים, אלה שכמו שאתה אומר הם הזרם המרכזי, שמבין שהמחלקה היהודית מסייעת להם ועוזרת להם להיפטר מאותו נוער שוליים. אומר לך דבר שגם אם לא התמעתם אותו מספיק, אז כמו שרצח רבין היה זעזוע גדול מאוד לכל החברה הישראלית, אומר לך במציאות של הציבור של הציונות הדתית, הנסיגה, ההתנתקות או הגירוש בלשונם של אחרים, הרס היישובים בגוש קטיף, הוא דבר שיושב עמוק, לא פחות. אבל איפה זה, הבנתי, זה יושב עמוק, אבל איפה זה קשור? רגע אחת, זו הופעתו של אותו שמפניה, תחת שליחותה של המחלקה היהודית של השבק. ועוד אתמול שמעתי גם חברי כנסת מתבטאים על כך שעטפו אנשים, עטפו את ראש הממשלה רבין במדי אס-אס. הדבר הזה הוא חלק מפעילותו של השבק כנגד יהודים שהשתמש בשיטות כאלה ואחרות, וסליחה אם אני חושף דבר כלשהו. הדבר הזה יושב עמוק, עמוק, וצמצם. טוב, אבל חבר הכנסת מוטי יוגב, השבק היום לא שולח לכרות את עצי זית. ביום יום, ראשי מועצות, ראשי אגפי חינוך, אנשים אחראים, בכל מקום. הולכים ומדווחים לשבק על נוער כזה? רק אתמול הגשתי תלונה על זריקת אבנים במשטרה בבנימין. זריקת אבנים של יהודים? ומצאתי במקום מנהל מוסד ואדם נוסף ממועצה שבאו לדווח על דברים מסוימים. השיתוף פעולה הזה קיים ביום יום, נמצא אצל אנשים אחראיים, נמצא במקומות החשובים, במקומות שבהם צריך שיהיה שיתוף הפעולה הזה, לא הכל יודעים. אתה לא חושש? בחלקם, מוטי, אתה לא חושש? לא מתוך, שהם בחלקם לא מתוך הציונות הדתית בהכרח, הם בתי מדרש שונים, לא במספרים גדולים, והם בוודאי מזיקים להתיישבות, והם בוודאי מזיקים להתיישבות. ראשיה של ההתיישבות נמצאים באותו מאמץ, באותו צד, שמנסה למגר את התופעות הללו, הן תופעות מזיקות, הן תופעות קשות. זה ברור. חלקם פשיעה וחלקם לא הרשה צריך לטפל בו. אם אתה שואל אותי איפה אני חושב שהיינו צריכים, המועצות יחד, וכל מועצה הייתה צריכה פשוט להוציא עוד תקן של אדם שיטפל בבני נוער האלה, שיצליח למשוך אותם אליו ומתוך זה להוציא אותם מהמציאות הזו, שם היה צריך להשקיע בהחלט עוד מאמץ ועוד כסף, כי זה מזיק להתיישבות, וזה היינו צריכים לעשות. הנקודת תורפה מסוימת היא שה... ילדים הבודדים האלה, הנוער הבודד הזה בחלקו, ולא תמיד בכלל בני המקום. חבר הכנסת יוגב, אתה מדבר על נוער שוליים ועל ילדים בודדים. אני ויואס שוחחנו פה לפני חודשיים עם דובר היישוב יצהר, על תופעה שקיימת שם של זריקת אבנים וביצים ודברים מן הסוג הזה, על שוטרים שנכנסים במקום כדי לבצע מעצרים כחוק. אותו דובר, רגע שנייה, תרשה לי להשלים, אותו דובר כמעט נתן גיבוי למעשים האלה. אז איך אתה יכול לומר שמדובר? לא, הוא לא נתן גיבוי, ואמרתי לך, אני חייב לו ביקור. כמעט, אני אומר, הוא לא... אמר לך, הדבר החמור ביותר, כאשר אני באתי לבקר את אלברט שנעצר, אז היה חשוב לי לדעת האם הוא מגנה את התופעות האלה, האם הוא חי איתם. הוא לא נמצא איתם, הוא מגנה אותם, הוא מתנגד אליהם, כך פחות הוא אמר לי. וזה היה הדבר שאפשר לי גם לבקר אותו ולחוש גם בצערו, כאשר צערו לא מוכן. אוקיי, אנחנו חייבים לסיים. חבר הכנסת מוטי יוגב, תודה על הדברים החשובים האלה. אני רוצה לומר בכל זאת במשפט אחד, הציונות הדתית היא חלק מלב ליבו של המזוהה עם שמירת החוק, וזה שגם בגלי צהל ומקומות אחרים ממשיכים, בעיקר סביב הרצחו של רבין, שהכרתי אותו אישית והערכתי אותו מאוד אישית,
לא הסכמתי עם כל דעותיו ב... לא בתוכנית הזאת, מוטי, אתה פונה לתוכנית הלא נכונה. לא יעזור, לא יעזור, נו. הניסיון להכליל... אנחנו לא הכללנו, מוטי, אתה מדבר על התוכנית, אתה לא מדבר... לא, רפלקס מוטי, לא יעזור. דנו פה, יכול להיות שזה מתאים לתוכנית אחרת, אבל לא לכאן. אנחנו מודים לך על הדברים. תודה לשניכם, חבר הכנסת מוטי יוגב, מנחם לנדאו, תודה רבה.